אינספקט בדק בית. המקצועיות שלנו, השקט שלכם. זו באמת שאלה שאני שומעת המון, מתי הכי נכון לעשות בדק בית? כאילו לפני שמקבלים את המפתח, או דווקא אחרי? תראי, לפעמים האמת אין ממש בחירה. יש קבלנים שפשוט לא יאפשרו לך להכניס בודק לפני המסירה. נקודה. במקרה כזה, אז מה שנשאר זה לבצע את הבדיקה במועד המסירה עצמו, או ממש סמוך לזה. וכדאי שזה יהיה קרוב, נכון? כדי למנוע טענות אחר כך שהליקויים קרו בגללנו, או בגלל אנשי מקצוע שלנו, אחרי שכבר נכנסנו. בדיוק, בדיוק. לעומת זאת, כשהקבלן כן גמיש, כן מאפשר בדיקה לפני המסירה, נגיד בזמן הפרוטוקול הראשוני, אז כן נפתחת פה אפשרות לבחור. אוקיי. ויש יתרונות וחסרונות לכל דרך כמובן. טוב, אז בוא נפרק את זה רגע. מה היתרון הגדול בבדיקה לפני המסירה? למה שרצה את זה? היתרון המרכזי הוא בעיקר הזמן. זה שלקבלן יש זמן לתקן את הליקויים עוד לפני שנכנסתם לדירה. וזה חוסך את כל האי-נעימות הזאת של, את יודעת, תיקונים ועבודות כשאתם כבר גרים שם, זה לא כיף. ברור. ומה החיסרון אז? למה לא תמיד לעשות את זה? החיסרון הוא שבשלב הזה, בשלב המוקדם, יכול להיות שלא כל העבודות בדירה הושלמו סופית. למשל? למשל, המטבח אולי עוד לא מותקן במלואו. או שהברזים עוד לא מחוברים למים ואי אפשר לבדוק נזילות או לחץ. אז כאילו אי אפשר לבדוק את כל הרכיבים ב100%. הבנתי. זאת אומרת, זה לא שחור או לבן. גם אם הבדק בית נעשה אחרי שנכנסנו, זה עדיין יעיל. הרי ממילא הדוח המפורט הוא לא מגיע באותו יום, נכון? נכון מאוד. אפשר נניח לעשות את הבדיקה גם שבוע, שבועיים אחרי המעבר, לא חייבים ממש ביום המסירה עצמו עם כל הלחץ. נכון, נכון מאוד. הדוח ההנדסי לוקח זמן להכין אותו כמו שצריך. ומה שחשוב לזכור זה שבין אם הבדיקה נעשתה לפני או אחרי המסירה, החובה של הקבלן לתקן את הליקויים היא קיימת, היא בחוק. כן. אינספקט בדק בית. המקצועיות שלנו, השקט שלכם.